היי יוש, קוראים לי אור בן ישי ואני מעצבת פנים. אני עובדת כעצמאית קצת יותר מ3 שנים, בזמן הזה הספקתי לצבור לא מעט חברים. למדתי שבתחום הזה כל יום הוא שיעור, כל פגישה היא צוהר לעולם חדש, וכל ביקור אצל ספק הוא הזדמנות להכיר חומרים מעניינים. בערוץ החדש אחלוק איתכם טיפים, השראות, רעיונות ותובנות על עולם העיצוב ותהליך העבודה שלי כמעצבת. נשמע טיפים מבעלי מקצוע, נבקר בחנויות מגניבות ומיוחדות, ונראה איך אפשר לשדרג את הבית מבלי לקרוע את הכיס. אז יאללה, מתחילים! חורף 2020 בערוץ עיצוב הבית.